אם דיברנו על הורות, הנה אבא אחד שהחליט להקדיש את חייו למען הרבות כבוד השבת בקרב ילדי ישראל, על ידי מבחנים ושאלונים. וכל זה לעילוי נשמת בנו. בואו נראה את הכתבה. אחת מההלכות שלמדתי זה 11 שלבים של בישול בשבת. נגיד כמו זורח, חורש, אופה, לש. אם לא יודעים, אז אחר כך לא יודעים מה מותר לעשות בשבת ומה אסור. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. אני זוכר שעלינו לארץ בשנות ה-50, הייתי נכנס לצריף, היו הנרות, ואני לא אשכח מכל זה את היום הקדוש של השבת, את העוצמה ואת ההרגשה ואת היופי. אז השבת היא מתי שאני קטן. אני תמיד אומר שבת. מקור הברכה. אני ברגע שבורא עולם זימן את הבן שלי לישיבה של מעלה, היות ואני מחובר עם שבת, אמרתי המתנה הכי טובה שאני אתן לבן שלי ולכל עם ישראל. כשהגעתי לבנייני האומה, לא הבנתי מה זה. בלי העין הרע. היו שם 3,000 ילדים. זה היה יום עמוס וגדוש ומלא, אולם עומי ילדים, וראיתי שם קדושה נטו. אבל התחלנו בשנה הראשונה, הוא התקשר אליי שבוע לאחר החידון, ואומר לי, שמעון, עבר שבוע מהחידון, אבל עדיין לא עשינו כלום. קדימה, אצל משה שאין מנוחה. רצים. נכנסתי לבית של סבא שלי וראיתי את החוברת והתחלתי ללמוד. אנחנו התחלנו לפני 4 שנים להיכנס לנושא הזה של חידון, הלכות שבת, ומאז כל התלמוד תורה הפך להיות סביב הנושא הזה של שבת. התלמידים מחכים מתי יגיעו החוברות ואז מתחילה תחרות, תחרות חיובית. מי יגיע לשלב הראשון, מי יעלה לשלב השני, מי יזכה לעלות לירושלים ולהיות הנציגים של התלמוד תורה בחידון הגדול. אני חושב שעם ישראל צריכים ללמוד את זה, שכל מי שלומד, אחר כך הוא עולה, ומי שלא לומד, הוא אחר כך יורד. זה יום מיוחד שאנחנו מכבדים את השבת. כל מי שלמד את החוברות המופלאות האלה, שנה אחת על הלכות מוקצה, שנה אחת על הלכות בורר, כל שנה עם יותר הסברים, עם יותר פרטים, יותר לדייק, והתלמידים לומדים את זה. זה דבר מפליא, שאנחנו קוראים את המבחנים הראשונים, שהם מבחנים בכתב, זה לא יאומן, הם מדקדקים לפרטים שאנחנו צריכים לבדוק את התשובות, אנחנו מעיינים עוד פעם במחברת לראות את ההערות של הציונים להלכה. מי שלומד הלכות שבת, רווח הוא שלו, ומי שבאמת זכה, והחתן הגדול הוא זה שבעצם לומד הלכות שבת, ולא זה שמקבל את המקום הראשון. מי לא רוצה גאולה? אבל איזה גאולה אנחנו רוצים? שאנחנו נהיה מוכנים בעזרת השם, שעם ישראל שומר שבת, או שאנחנו מקבלים גאולה שעדיין לא שומרים שבת, וזה נצח נצחים. בואו נבדוק את עצמנו, כל מי שחושב דתי, שיבוא לראות אם הוא בכלל יודע לשמור שבת. אנחנו חייבים. אבל חייבים ללמוד את השבת, ללמוד אותה. מדהים, איך אפילו מהדברים הקשים בחיים אפשר להפיק משהו חיובי ולצמוח. ללא ספק, משה מוקיר שבת, והוא אדם מעורר השראה.